שלום לכם. אנשים שצופים בתוכנית שואלים אותי, למה אתה לא נכנס במרואיינים שלך? למה אתה כל הזמן מחפש את הטוב בהם? מה זה תקשורת מחפש את הטוב? ואני מנסה להסביר פשוט, קראנו לתוכנית נקודה טובה, כי אני מאמין, כך אני מבין, שבכל אדם יש נקודה טובה, וזה החלק שאני מחפש במרואיין שלי. כדי לקבל אנשים מתפתלים, אפשר לפתוח היום את כל התוכניות האלה שברדיו ובטלוויזיה. כאן, אצלי, אני רוצה שהמסך נפתח, אולי נראה קצת אור. הערב נפגוש אדם שכל חייו חי במה שמכונה פריפריה, מחוז רחוק, אני קורא לזה מחוזות ההדחקה, ודווקא שם, במקום הרחוק הזה, הוא בנה עולם של טוב. רק במקום שבו הוא היה ראש עיר, אפשר לראות על הקירות של הלשכה שלו, תמונות של צדיקים, וזה לא יהיה מוזר. ודווקא משם הוא המציא את המשפט, שאיתו הוא מחנך כבר הרבה דורות של תלמידים, אל תתמסכן, תתקדם. חושבים שאתם יודעים מזה? בואו נתחיל. מאיר כהן, ברוך הבא. ברוך הנמצא, שלום. איך מכנים אותך, השר לשעבר או ראש העיר? השר לשעבר, האיש מדימונה. האיש מדימונה. יפה. אל תתמסכן, תתקדם. אגב, אתה יודע שלהתמסכן זה פועל בערבית, אין את זה בעברית, אבל לקחת... מסכן. כן, להתמסכן, בהתפעל. זאת שפת אמי, אני חולם במרוקאי. חולם במרוקאי. כן, עדיין. מהרעיונות שלך, זכורה לי תמונה, היטבת לתאר את זה כתמונה שהיא מאוד חזקה. האמא עם כובע על הצד, בלבוש מהודר עם מזוודה, נעלי עקב, אבא, חליפה 3 חלקים. הכל יפה, אבל מתחת האדמה זה האבק הצהוב של המדבר בירוחם. כן. אתה תמיד מתאר את זה רומנטי, אבל לי זו תמונה קשה. כן. של שבר, של נחיתה, למקום שכוח האל. זה היה טרגי. כלומר, יש לנו זיכרונות רומנטיים כילדים, במעברה, משפחה עם 9 נפשות, עם הורים שהם תולדה ישירה של הקולוניאליזם בצפון אפריקה, עם משהו מאוד מעורבב. אנשים דתיים, עם צדיקים, שביום שישי השיש במטבח של אמי היה דלוק, וכילד הייתי אומר לה, אמא תסבירי לי, אז זה לרבי חיים בעל זה, וחיים פינטו ורבי מאיר בעל הנס וזה. והייתי אומר לה, אמא, היה לה שמן עולה יקר, כל הזמן בקבוקי שמן. והייתי אומרת לי, זה בסדר, זה מגן עלינו. ועם זה גדלתי. מצד שני, ההגעה לא הייתה קלה, ההתערות בתוך החברה הישראלית. לקח לנו הרבה זמן, לי לקח הרבה זמן בכדי למצוא את הישראליות שלי, ואפילו בשלב מסוים, חשבתי שלהיות ישראלי זה להתגייס לחטיבה 35, וללכת לקיבוץ, ולמצוא את הפתרון לכל הקשיים בתוך הקיבוץ, ואכן גרתי בקיבוץ כמה שנים, ורציתי להיות מאוד ישראלי. והסימון נפל, והבנתי שאני ישראלי במחוז שבו גדלתי. שם מצאתי את הישראליות שלי. חזרתי לדימונה, החלטתי להיות מורה בבית ספר, הכשרתי את עצמי להוראה. אני איש מחשבת ישראל, למדתי לתואר ראשון ושני, ובאתי לדימונה, ועבדתי בבית ספר. לימים הייתי מבונה בית ספר תיכון, שכל תחלואי הבית ספר שלי, התיכון שבו למדתי, המקיפות, הצלחתי לשנות. במקום המחרטות הנוראות האלה שלימדו אותנו. לימודי מכניקה, לא יעדו אותך להיות. לא היו לי יכולות קוגניטיביות על פי ההגדרות שלה. תגיד, אבל באמת, לי יצא אגב, פרט ביוגרפי עליי, לגור 2 במושב, אמנם לא בדרום, אבל מושב בקו קריית מלאכי כזה, על גבול הנגב, עולים ממרוקו, פשוט העתיקו כפר באטלס ושמו אותם, שם עוד יש חקלאות. תראה, זה כל כך עצום מבחינת החום שקיבלתי שם, אבל ההזנחה, והקושי הזה לראות את העלבון כל יום, אני הייתי רואה את העלבון של, בונה, המדינה זרקה אותם. אז על אחת כמה וכמה, קל וחומר, עיירות פיתוח. זה תמיד צורב, ולך זה נראה כאילו עבר איכשהו, או שהחלטת פשוט לא... לא, אל תטעה, זה לא עבר. הצריבה הזאת נמצאת בלב של כולנו. אני כמורה להיסטוריה הרבה מאוד שנים, ולמחשבת ישראל, אני כל הזמן חיפשתי את הדף הציוני שלנו, את הנרטיב שלנו, של עיירות הפיתוח. זה ליווה אותי הרבה מאוד שנים, התחושה הזאת שיש עלייה מאוד מכובדת, עם אנשים מאוד מכובדים, עם אנשים שתמימותם הייתה דגל,
עם אנשים שבאו לכאן מתוך ציונות חד וחלק. ציונות דתית אפילו. אז למה הציונות, כדי להיות ציוני היינו צריכים לאבד את זה? תראה, כששואלים אותי היום על מהי ציונות, אז אני אומר שהציונות יש בה יותר מדי סימני שאלה מאשר סימני קריאה. זה נכון. תמונה של הבבא סאלי זה ציוני? אצלך בוודאי. במשרד יש תמונה של הבבא סאלי, זה ציוני? כן, בוודאי. יש כאלו שיאמרו, אפילו אתה יודע, מהמפלגה בסביבתך, זו פוליטיקה של, הלו, מה משתתחים פה? לא. זה ציוני, אנשים באמונתם יחיו, הם חלק מהפסיפס האנושי. אני הלכתי פעם לרב אלעזר, זיכרונו לברכה, הייתי ראש העיר, קרא לי והלכתי וגיליתי איש מקסים, שהשיחות הפכו להיות לשיחות נפש של כמה שנים. אתה מדבר על בבא אלעזר. בבא אלעזר, כן. ויום אחד הוא בא ואמר לי, תשמע, יש פה איזו תמונה. שים אותה בעזרתך, אמרתי לו, בחפץ לב. לא, אני יכול לומר לך, הנה אתה גם רגע, נכנס. שמתי את התמונה והיה לי כיף. אבל לא קיבלת על זה שום הערות. אני קיבלתי מתנה תמונה משכנים שלנו באותו מושב, תמונה ענקית של רב, ופחדתי לא לשים אותה, וזה תלוי. אבל פשוט לא להעליב אותם, ולאט לאט הבנתי את העניין הזה שהתביישתי קצת בזה. אני לפחות התביישתי בזה. לא, במחוז שממנו באתי מדימונה, לא מתביישים דבר כזה. כשזה היה בלשכה שלי, אנשים נכנסו והרגישו בבית, זה היה חלק מהבית כשיאיר לפיד שלהם. נכנס ללשכה, באמת אני חייב להגיד לך, כשיאיר לפיד נכנס ללשכה, הוא התייחס בכבוד גדול מאוד. הוויכוח הוא ויכוח על אג'נדה, הוא לא ויכוח על אמונה. הוא לא ויכוח על אמונה. הוא לא ויכוח על מקומם של... יש את העניין הזה, אתה יודע, גם אני גדלתי, זאת אומרת, אנחנו דור, אני קצת קדימה, אתה כמו המנהל בית ספר שלי, והרקע של הסבתא שלי, או אפילו איך שסבתא שלי נראית, הוא לא מתאים לה, לא התאים לה ללוק של הישראלי, זה לא כזה מתאים. נכון שכל אחד במונתו יחיה, אבל זה לא נראה הכי מתקדם. לא, זאת לא הייתה לי תחושה. הסיפור הזה של הכור היתוך זה הכישלון הגדול. כולנו עברנו את הכור היתוך. אני אומר לך, ביום שהאסימון נפל לי, הבנתי עד כמה זה היה מיותר, עד כמה שאנחנו יכולים לייצר את הישראלי החדש. הישראלי החדש, הוא לא צריך להיות יוצא קיבוץ, הוא לא צריך להיות מחונך על טבנקין, הוא יכול להיות מחונך על רבי דוד אלקיים. אתה יודע מי זה רבי דוד אלקיים? אני באתי מהעיר מוגדור, הוא היה פילולוג גדול הבלשנים. לקח לי שנים להבין שהיו כותבי תורה וכותבי ספרים ואנשי מחשבת ישראל במרוקו. בן אתר, אנשים מקסימים. אני קם לשירת הבקשות, כי זה מרתק אותי שירת הבקשות. ואני, בבית הספר שאותו ניהלתי, הילדים למדו, קיבלתי אישור ממשרד החינוך. באתי ואמרתי, אנחנו רוצים ללמד את שירת הבקשות. אנחנו רוצים לגשת ל5 יחידות במחשבת ישראל. שזה חלק מהזהות, אתה אומר? אז מהי באמת הזהות החדשה? כי ראיתי בהרבה רעיונות שלך שאתה אומר שחלק מההצלחה החינוכית הייתה לדחוף יותר את בני עיירות הפיתוח לשירות משמעותי בצבא ולהתגייס וכולי. ודווקא זה נראה כאילו זה כבר נרטיב שעובר פה, כי היום כאילו הנרטיב זה כבר לא צבא ולא ציונות, ותל אביב היא לא באמת היום יצואנית לסיירות ולכל היחידות המובחרות, כי זה כבר איכשהו חלום שנשכח. אגב, אני לא רוצה לעשות עוול לתושבי תל אביב. לא, תל אביב, אני אומר תל אביב כמרחב, כמשלב תרבותי, לא, בכלל לא פיזי. תראה, תל אביב תחכים לעשות, אם היא תבין שבפריפריה יש דמויות שהיא חייבת אותן בתוך הפסיפה שלה, כי אחרת הישראליות תהיה לא מושלמת. הישראליות, עם כל הוויכוח שלי, היא גם ש"ס, וגם האגודה, וגם מרץ, וגם אנחנו מעיירות הפיתוח. כל ניסיון לטשטש את זה הוא ניסיון שבסופו של יום ייכשל. אנחנו יכולים לבקש, להציב איזה נורמה על מה אנחנו נותנים למדינה כולה. אבל אי אפשר, שום דבר הוא לא נורמה שמוצאת את החסר. אי אפשר לבוא ולהגיד היום, תשמע, מי שלא בנורמה שלי, אז הוא אאוטסיידר. לא, ממש לא. אני בתפיסת עולמי, וזה מה אני חושב שזה הדבר שהבאתי. בית ספר ממלכתי, חילוני, שבשעה 2 הייתה בו תפילת מנחה. כי חלק מהילדים היו עם כיפות. ואמרתי, אני רוצה להרוויח את הילדים האלה. אני רוצה שהם יוסיפו לפסיפס המקסים הזה של בית הספר. אז בא אליי תלמיד, אמר לי, תשמע, אני רוצה להתפלל מנחה. ובסוף הסתבר שחצי מהמורים וחצי מהתלמידים התפללו מנחה בבית ספר
שכל בוגריו למדו פיזיקה 5 יחידות, ואנגלית 5 יחידות, וכימיה 5 יחידות. זה מקסים, זה מקסים. אבל אתה יודע ש... אגב, דווקא בעיירות פיתוח, דווקא במקומות האלה, יש שדה יוצא מן הכלל להשתלמות. יש שם איזה איפוק, יש שם איזה צניעות. זה עדיין נראה רחוק, אתה יודע, כמה רחוקה תל אביב מדימונה? שוב, אני מדבר תל אביב, תראה, שעה וחצי ולפעמים היה נדמה לי שגם פה וגם כאן מדברים עברית, אבל בשפה אחרת לגמרי. אמר ארז ביטון שכשהוא הגיע לתל אביב בפעם הראשונה, הוא שמע את צלילי הבדולח בכוסות, וזה נראה לו מאוד מאוד זר. אז הוא אמר, מה זה להיות אותנטי, ארז ביטון? אז הוא אומר, לרוץ ברובל ולצעוק, אנא מל-מגרב. אני מל-מגרב. זה בדיוק השילוב המקסים שאף אחד. זה הולך ומתקרב כי לקחנו אחריות. זה לא התקרב כי תל אביב רצה לקרב אותנו, זה התקרב כי אנחנו עמדנו על הזכויות. שבעצם אתה הבנת את זה, שתל אביב תישאר איפה שהיא, אתה רק צריך להתקדם לשם. תל אביב תישאר איפה שהיא, אני צריך להביא את תל אביב ולהביא אותה אליי. אם הם לא עושים את הצעד הראשון, אני אעשה את הצעד הראשון. אז הייתי לוקח את התלמידים שלי לפק"ל, כל שנה ל4 מפגשים בבימה ובקאמרי. בשנה השנייה כבר ביקשתי מהבימה והקאמרי לייצר הצגות שירדו לתוך בתי הספר. והיה לי משהו שנקרא מוזיקה פה, שזה בריטואל קבוע, כל התלמידים שלי במשך 20 שנה ידעו שבשנה יש 10 מפגשים של מוזיקה. התחלנו עם נעים רג'ואן. אני לא יודע אם אתה יודע מי זה. רג'ואן עיראקי, אבל זה... כן, אבל לא משנה, הוא הביא את התזמורת של כל ישראל. והיה יום תזמורת של פריד אל-אטרש והבלואה וכו'. ושבוע אחרי זה היה אבנר שטראוס שהביא מוזיקה אמריקאית. חשבתי שאנחנו צריכים להשתלב בתוך המרחב, אבל בשום פנים ואופן לא לוותר על הדברים. אני חייב לשאול אותך את השאלה הזו, כי זה מתאים לי לעניין של הפוליטי. אתה ביש עתיד, ואם תראה את פילוח באמת המצביעים של יש עתיד, היא באמת מפלגה, שוב, היא קצת יותר תל אביב מאשר דימונאית, אתה מסכים איתי, נכון? קצת לא מתאים לך הליהוק כזה. רצת בישראל ביתנו בדימונה, ויש עתיד. זה לא חיתוך פוליטי? לא, מבחינתי זה לא היה חיתוך פוליטי. אני חיפשתי מקום שבו אני אוכל לבוא לידי ביטוי עם השאלות החברתיות שלי. כשבאתי לפוליטיקה, שאל אותי יאיר מאיר, ננצח, מה אתה רוצה להיות? אמרתי לו, אני רוצה להיות שר הרווחה. הוא אמר לי, בסדר. אחרי זה ככה, דחפו לי קצת מרפקים, אמרו לי, תגיד לי, השתגעת, עד שאתה מגיע לממשלה, תהיה שר הפנים. אמרתי, אני רוצה להיות שר רווחה, כי באתי מהמקום הזה, נגעתי באנשים האלה וחשבתי, ואני עדיין חושב שאני אוכל לתרום לאנשים האלה. לא הצלחת באמת, בזמן הקצר שהיה לעשות את מה שחלמת עליו, לא? לא, אי אפשר לעשות, החלומות הם גדולים, אי אפשר בדרך או על מה שאתה אבל הצלחתי, בהחלט הצלחתי. אני אומר בענווה גדולה, אני לא רוצה להיכנס לפוליטיקה, השיחה היא כל כך נעימה, שאני לא רוצה לבוא ולפרוט רשימת מכולת מה עשיתי. אבל כן, אני הצלחתי רק דבר אחד שמבחינתי הוא חשוב, להבהיר שרווחה זה לא עוני, רווחה זה העצמה. ומהאנשים העניים האלה אפשר לפרוץ קדימה, אפשר לעשות דברים יוצאים מן הכלל, עם הילדים האלה, עם הילדים בסיכון, עם המשפחות המפורגות. תשמע, זה חזון כל כך נכון, כל כך מחובר, כל כך אותנטי. למה יש כזה פער בין יש עתיד לש"ס, לדוגמה? כשאני מדבר איתך אין את זה, אבל כשמסתכל על המפלגה שלך, יש פער עצום. לא שאני מחפש סתם, אבל תמיד זה נראה כאילו אתם נגד ש"ס, יש איזה בלגן שם עם העניין של הדת. הביקורת שלי על אנשי ש"ס, שחלקם הם בני המשפחה שלי. אולי זה מסביר את זה שבעצם אני מדבר עליהם בשלווה, ואני יושב איתם בביתי לארוחת ערב שישי, ואני מרגיש שאני יושב עם האחים שלי. אבל ההבדל שכל הזמן שהתווכחתי עליו, אגב, שנים, הוא על ההתייחסות למדינת ישראל, ועל זה שבניגוד אליי, ולעוד הרבה מאוד אנשים כמוני, שבאו מהרגע שלי, הם הנציחו את העוני. הוויכוחים שלי עם דרעי, ואמרתי לו את זה מעל לדוכן הכנסת, אמרתי לו, דרעי, אם אתם תיקחו את כל הטוב שיש לכם, ואת כל המוטיבציה שעליה אתם מדברים, ותחברו אליי ולאנשים... למה הם הנציחו את העליבות? כי הם הלכו ללמוד תורה ולא לעבוד? כי גם הלכו ללמוד רק תורה. אבל אם היית שואל את אמא, עם הנרות האלה, אתה שולחת אותי לעבוד. נכון, אבל היא הייתה אומרת לך גם שלתורה יש כוח, שאולי זה לא עבר אומנם לדור שלך, אבל היא הייתה רוצה לראות גם אחרת אותנו. סבתא שלי הייתה רוצה לראות... בוודאי. סבתא שלי ראתה, כל זמן שפרסתי לה את כל ההישגים שלי באקדמיה, תמיד רב בסדר. יום אחד באתי לה, אמרתי לה, סבתא, החלטתי לשמור שבת, אמרה, אני רואה שהתחלת לעשות משהו. זאת אומרת, הכל היה יפה, אבל לעשות באמת, זה באמת להמשיך את מה שהיא שמרה עליו,
אולי איזה 3,000 שנה. אני לפני שנתיים חזרתי להתפלל בימי שישי. פה אין לנו, זה לא דתומטר, אתה יודע, אנחנו פה... לא, חזרתי. אני זוכר, אמי זוכרונה לברכה, אתמול מלאו 11 חודשים לפטירתה. היא הייתה אצלי בבית, ויצאתי מהחדר עם כיפה על הראש, ואמרה לי, מה? אמרתי לה, אמא, אני הולך לבית הכנסת. האושר שהיה שפוך על פניה... אז אתה מצדיק את מה שהם היו רוצים לראות אותנו. בוודאי. גם תורה, אז מה עשו, מה הבעיה עם ש"ס? ש"ס, בסדר, נכון, זה ריאקציה, הכל זה מטוטלת, אז הם... הם חשבו שרק התורה היא זו שתציל אותנו. לא. היהודי המתחדש, היהודי הישראלי, היהודי שהמדינה הזאת, להערכתי, תתקיים רק בזכות הסטריאוטיפ הזה שעכשיו אני רוצה להגיד לך, זה היהודי שבראש ובראשונה עובד ולוקח אחריות ומחלץ את עצמו מכל מקום שהוא נמצא ושואף קדימה. ואם הוא גם לומד תורה... אולי יש סכנה לזה שאולי לא נהיה כמו שהיינו ב-DNA היהודי שלנו, שזה בכלל סיבת הקיום שלנו פה, אתה מסכים? ה-DNA עצמי... יאיר לפיד, ראש המפלגה שלך, שאלתי אותו, מה יותר, אתה יותר ישראלי או יהודי? הוא אמר, זה אותו דבר. זאת אומרת, כולם מבינים שהסיפור שלנו פה זה יהודים, שהערבי עושה פיגוע, לא אומר שהוא בא לדימונאי או לתל אביב, בא ליהודי. אני חייב להגיד לך שכעולה מחוץ לארץ, הסיפור שלי הוא יהודי. אני יהודי. וזה הנחת רוח שלהם עם הכיפה, אז למה לא המשכת עם זה? אתה לא תלך לא לעבוד בגלל זה. תשמע, אני לא עברתי למחוזות אחרים. לא באתי בעיקר ולא כפרתי בעיקר ולא... אני נשאר כמו שאני. אני הוספתי לתוך העיקר הזה שעליו גדלתי עוד עיקרים שמבחינתי מאוד חשובים ברגע שאתה בא להגשים את הציונות במדינת ישראל, וזה לעבוד ולהיות סובלני יותר, גם כלפי הערבים. גם כלפי הערבים. כן, אני מכיר את העניין הזה של הנגב, יש איזה פרויקט שם שהיית... של הבדואים. של המשפחים, שהחבר'ה משרתים בצבא, ואז מקבלים את השפחים של דימונה. בוודאי. אני חשבתי שזה בעיניי להיות ישראלי. מה אנחנו מפספסים שם איתם בסיפור הזה? בכלל, כתושב הנגב עם הסיפור של הבדואים. אנחנו לא לוקחים אחריות. אנחנו נוהגים בהסתר פנים. הבעיה מבעבעת, ובמקום לכנס, להפשיל שרוולים, לכנס ולנהוג איתם בכבוד. אתה יודע, אני מאלה שתמיד אמרתי לתלמידיי, סיפרתי להם את הסיפור של מעשי ידיי טובים בים, ואתם אומרים שירה. זה סיפור מבחינתי, אחד הדברים המופלאים שיש ביהדות. הם מעשי ידינו, הם חלק מאיתנו, הם אזרחים במדינת ישראל. אומרים על תביעת המצרים בים, ואז למה אתם שמחים? המלאכים שרו, והקדוש ברוך הוא אומר להם, מעשי ידיי טובים בים. בני אדם שאני יצרתי. כן, סך הכל אלה בני אדם שהקדוש ברוך הוא יצר. אלה בני אדם שהם אזרחים שאין ספק על אזרחותם. הם חיים בתוך הנגב, חיים לידינו. ולאט לאט מתהוות שם שתי חברות. חברה אחת עם גגות אדומים, חברה מאוד נחמדה, שיש בה מפעלים וטפלים, והחברה השנייה, חברה ששואלים אותי איפה יש ילדים רעבים, יש שם ילדים רעבים. וחשבתי שהדבר שמבחינתי הוא צו מצפוני, היהודי. היהודי? היהודי. זה לבוא אליהם ולהגיד להם, תשמעו, תקשיבו, לא משנה מה המוצא שלכם, ולא משנה אם אתם מתפללים למכה, אתם אזרחים כאן. אני צריך להפסיק את הניכור ביניכם לביני. ויש לי ביקורת קשה עליהם. אבל דווקא זה היה צידוק לכך שיכלתי לשבת אצלם במעלים ולהגיד, תשמעו, אתם תפסיקו עם זה. וכשתלמידה שלי הלכה לגור שם במאהל, אז היה לי צידוק לבוא לראש השבט ולהגיד לו, תשמע, אני מבקש ממך להביא אותה ולהגיע אליי הביתה איתה. אני לא רוצה להכניס לשם משטרה ולעשות. תביא אותה, והוא הביא אותה, והיא באה אליי הביתה, וישבתי. ראש השבט, משהו סוריאליסטי לגמרי. זיכרונו לברכה, מוחמד אבו סול, הוא נפטר לא מזמן, יושב אצלי בבית עם ילדה שהייתה תלמידה שלי, וביחד הוא מנסה להסביר לה עד כמה שגם הוא נפגע מזה שהיא נמצאת שם בשבט. והחזרנו אותה הביתה. עכשיו, השיח הזה, כשבניתי את חדר המיון, פניתי לכל השבטים ואמרתי, רפואה דחופה פתוח בפניכם. פתחתי לעליזה, אז הלכתי ואמרתי, אל תיסעו יותר לבאר שבע. עכשיו, זה בדימונה שהיא עיר ימנית, אבל לראות את הקשיש מדימונה ואת החולה מדימונה יושב כשלידו שני בדואים. 4 שעות במכון הדיאליזה, ומשוחחים ביניהם. מתוך הכאב הזה, מתוך הכאוס הזה, נוצרה מערכת יחסים יוצאת מן הכלל. ואנחנו צריכים להמשיך את זה, ולצערי הממשלה נוהגת באי כבוד בבדואים. אנחנו נשלם על זה, ואת זה אני רוצה למנוע.
שנה בפוליטיקה הכללית, הגדולה, הלאומית, יש לך איזה משהו שאתה יכול להצביע עליו שהבנת, שהשתנית, בין אם זה במידות, בין אם זה בהבנה במוגבלות הכוח, או אפילו משהו שעבד לך, או ברמת אמת שקר? לא, משהו עבד לי. כשלא הייתי שם והייתי בראש עיר או הייתי מנהל בית ספר, הייתי בטוח שדרך קבלת ההחלטות היא כל כך כבדת משקל, ויש עבודת מטה, והפוליטיקה שמים אותה בצד, ואין שום קבלת החלטה שאין אחריה היגיון בריא. ומה גילית? וגיליתי שלעיתים ההחלטות היו מטעמים אישיים, פוליטיים, שתדלנות, לוביסטים, וזה הכעיס אותי, זה הוציא אותי מהכלים. ואני אומר לך, ואתה עדיין רוצה להמשיך להיות... בוודאי, כי אני נמצא בתוך, עוד פעם, אני נזהר מלהגיד משהו שלא יתפרש. אבל השילוב הזה של יאיר ושל יעל ושלי ושל ינקלה ושל קרין אלהרר, קבוצה של חבר'ה, שם מצאתי... לא אומרים לך, תגיד, אבל אתה הכיסוי שלהם, אתה יודע, אתה מרוקאי הבית. תראה... סליחה על הביטוי, מחמד. תשמע, שמעתי את זה, זה לא משנה מה אומרים, משנה איך אני חש. משנה שאם אני בא לשר האוצר ולחברים שלי ואני אומר, עכשיו צריך 380 מיליון שקלים נוסיף קצבאות לקשישים, אף אחד, אבל אף אחד לא מהנהן עם הראש לשלילה, אומרים לי כן. ואם אני אומר שאני צריך 1.8 מיליארד שקל לתקצב את דוח העוני, אז אומרים לי, חדר, אנחנו ניתן. במקום הזה אני מוצא את השלמות שלי. זה הסיפור. תשמע, קודם כל, באמת, אתה יודע, נקודה טובה, אני מבחינתי רואה אותך כזה אחד שיש לך המון לתת טוב, ובחרת לעשות את זה במקום שבו אתה גדלת, זה מקסים בעיניי. אני נשאר שם, זה הבית שלי. אז קודם כל באמת בהצלחה. עוד לא סיימנו, אנחנו נצא להפסקה קצרה, כשנחזור מאיר כהן יענה על השאלון העברי הראשון, גם יקי אפשטיין יהיה איתנו עם כל מה שחדש בתרבות, תישארו עימנו, כבר חוזרים. חזרנו למי שרק מצטרף אלינו, איתנו הערב חבר הכנסת מאיר כהן. מאיר, לפני שניפרד ממך ונשמע את גולן אזולאי עם הלהקה שלנו, שאלון העברי, ככה נקרא לו, השאלון העברי הראשון, אחרי שהכרנו קצת את הדמות שלך, לאיזה דמות תנ"כית אתה הכי מתחבר, או מי אתה בתנ"ך מבחינת דמויות, למי אתה הכי דומה, מתחבר? אני משער שאני אגיד מה שכולם אומרים, משה רבנו. איך אתה יודע שזה מה שכולם אומרים? אני משער שכל מצד הענווה. מצד הענווה ומצד הפיקפוק. הפיקפוק. הערפל. הערפל. איפה היה, איזה פיקפוק? שהוא לא כל כך רצה להיות מנהיג, שהיו לו הרבה ייסורים. הוא אמר, יש יותר טובים ממני. יש יותר טובים ממני. כן, יש יותר טובים ממני. ועוצמה בלתי רגילה. אני חושב שהרבה מאוד מנהיגים היו שוברים לפניו את כל המוסכמות ואומרים, מה אני צריך את זה? לא, יש לי על הראש. אם באמת לא היית בוחר בהנהגה או בפעילות ציבורית, מה... מורה. מורה? כן. ממש, משהו אחר לגמרי? מדריך שלכם. כן, אוהב ארץ ישראל, טיילתי. כן, זה פחות. להיות עם אנשים ולהעביר מהידע שלי, זה הסיפור. באיזה מאורע מכל התקופה שלנו כעם יהודי היית בוחר לחיות, אם אתה אחרי זה מנהרת זמן כזו? במרד בר כוכבא. בתור? היה איזה משהו, למרות תחושת האכזבה הגדולה, ברכוזי, אבל אז היה איזה משהו באחדות 70 שנה שלפני. של 70 שנה אחרי... האחדות שלפני, למרות התוצאות. כן, למרות התוצאות, אבל 70 שנה אחרי המרד, 70 שנה אחרי תן לי את יבנה וחכמיה, אנחנו בכל זאת מוצאים קבוצה של אידיאליסטים שמתחפרים בתוך האדמה. יבנה אז פריפריה. ויבנה אז פריפריה, וקוראים תיגר. זה מרתק אותי. עד היום אני מטייל במחילות שם, כל פעם שאני נמצא בחיל בית חזן, זה מרגש אותי. היום, מכל החגים וכל המצוות, איזה חג אתה הכי אוהב, הכי מתחבר אליו, הכי נותן לך את ההתעלות הרוחנית? חנוכה.
חנוכה. כן. עוד פעם, אתה ברנד, זאת אומרת, יש לך את האש הזה של המרד ויש לה... לא, מעטים מול רבים. כן, מעטים מול רבים. תראה. חלומות של פריפריה. במרוקאית, לפני שנה פגשתי בצרפת, הייתי במהלך תקופתי כשר, טסתי ל-OECD ופגשתי איזו גברת מאוד נחמדה, יהודייה ניצולת שואה, שקיפלה במשפט אחד את התחושות שלי, אמרה לי, תגיד לי, איך זה שהפכתם להיות גוליית? תמיד הייתם דוד. מה קרה לכם? אתם מדיניות החוץ שלכם, היא ככה נספה בי. היא ראתה, אמרה לי, אתה שר, לא משנה מה אתה חושב, אתה שר. מה קרה לכם? למה אתם גוליית? יש איזה משהו מקסים בלהיות מעט מגובש, רעיונית, עומד על שלו, מאמין במה שהוא עושה. מול רבים, זה חג יוצא מן הכלל. וחוץ מזה, זה החג הראשון שהופעתי בכיתה ב' כקריין בבית הספר, בירוחם. יש לך קול של קריין, כאילו, חשבתי שתגיד לי כבר איזה משהו בתקשורת. ואז בסור החושך, אתה מכיר? סור החושך. באמת זה שם שם קצת חושך. אז דרכתי על רגלו בסורה של החבר שהיה בצד ימין, והוא קילל אותי בערבית מרוקאית, ואני זוכר את כל האנשים ככה מסתכלים, מה שני הליצים האלה עושים. לך תדע מלמעלה, הכללה הזו ניסה את החושך. אגב, הגוליית, שאלתי את עצמי, עכשיו אתה שואל שישאל אותך למה אתם גוליית, אז אני חושב שאם דוד היה היום, הוא היה נראה גוליית בתקשורת, אבל אני לא... יש את זה באירופה, אל תכניס אותי לאירופה, לכל המחוזות האלה. מי כמוך יודע. כן. אם היית באיזו התבודדות, עומד מול הקדוש ברוך הוא, יכול לשאול שאלה ובו ברגע לקבל תשובה. מה היית שואל? הייתי שואל אותו שאלה אחת, שמבחינתי היא שאלה מאוד מאוד חשובה. האם לעולם נחיה על חרבנו? האם לעולם נחיה על חרבנו? כי אני שומע כל כך הרבה אנשים חסרי תקווה, ההקצנה הזאת שפושטת בתוכנו. אני פוגש את החברים שלי. עד כה חיינו על חרבנו? בוא נאמר ככה, עד כה. לא בתור מפעל ציוני של 70 שנה. לא. אני חושב שלא חיינו תמיד על חרבנו. גם לא יהדות מרוקו שחיה תמיד תחת... לא חיינו כאהל דימה, חיינו כנתינים. בני חסות. בני חסות, אבל מעולם לא חשתי... מה שאני זוכר, עליתי בין 7-8, לא חשתי איזה ניכור, חזרתי לשם לבית שבו גדלתי. כן, יהדות מרוקו, אגב, זו דוגמה מאוד מאוד יוצאת דופן, כי האידריסים והברברים וכו', ושושלות והכרה, אבל... אבל הייתי אומר שלעולם חיינו על חרבנו אם לא היה הסכם השלום עם מצרים, ואם לא היה הסכם השלום עם ירדן, ואם לא היה עוד איזה שיח שבכל זאת מפיח בי הרבה מאוד תקווה. טילים גם הגיעו לדימונה, כן, בפעם האחרונה. מאז היו טילים דימונה, ובכל זאת אני אופטימי בצורה חסרת תקדים. אז קודם כל זה טוב, אתה יודע. כן, בוודאי. איפה אתה עוד כמה שנים, מה אני מאחל לך? עוד כמה שנים טובות? כשנבחרתי להיות ראש עיר, אמרתי שאני אהיה 2 קדנציות ולא יותר. אז אני משער שעוד קדנציה 2 בתוך הפוליטיקה ואני אחזור לבית הספר. באמת? כן. אני אחזור לבית הספר. אז נאחל לך, שתשלים את המעגל, שתשלים את החלומות שלך. אמן, כן, יהי רצון. ושבלשכה שלך יהיו תמונות של צדיקים ותדליק נרות. גם בלשכת שר הרווחה יהיו תמונות של, כן. מאיר כהן, תודה רבה לך. תודה רבה. תודה. מה אתה מרגיש עכשיו? מרגיש טוב. כן? הקלה? כן. יופי. ניפרד ממך, נצא להפסקה עם ביצוע של זמר השבוע שלנו, גולן אזולאי. הנה. I
תודה לגולן אזולאי וללהקה, נצא להפסקה אחרונה. כשנחזור, נהיה עם כל מה שחדש בתרבות. מחר נהיה פה עם אורח חדש, בואו נראה קטע מהרעיון. אני רוצה להתחתן. היה לי חלום שהייתי צעיר, תמיד להיות אבא צעיר. תמיד רציתי שהילדים שלי יהיו בני 20, בני 30, אני עדיין אוכל לבלות איתם. זה כבר לא יקרה. אני אחגוג 32 אביבים בקרוב. חמוד אתה, כן. אני רץ אחרי הילדה שלי, בת 5 בגיל 44, אז אתה יודע, אמרו. אני רוצה להתחתן, ברוך השם, כרגע יש לי זוגיות, הכל בסדר, אנחנו לא ממהרים לשום מקום, למרות שבכל מקום שואלים אותנו כבר מתי. יקי אפשטיין פה איתי, בכל מה שחדש בתרבות, בכלל, אני לא אוהב את העניין הזה תרבות, כי כשאומרים לי תרבות, ישר יש לי איזה מין כל פנים שאומרים, בוא'נה, אתה לא תרבותי בכלל. לא, לא. אבל אנחנו לא, נמצא לזה איזה שם, נכון? משהו לרוח, לנשמה. התבלין, כמו שאמרת בפעם הראשונה. מה העניינים? ברוך השם נפלא. על הכיפק. אז היום באמת... תרבט אותי. אתה מתורבת, זה בסדר. באמת? רק נשחיז, תן לי להשחיז, כאילו. אז היום נתחיל בפרויקט מאוד מעניין. פרויקט של, בעצם לוקחים שירים של לאה גולדברג, עכשיו השנה זה 45 שנה למוות שלה, למותה. לאה גולדברג, כלת פרס ישראל לספרות, סופרת, משוררת. כשהייתי ילד זה דירה להשכיר, נכון? לגמרי, מה עושות היה לו, דירה להשכיר. מה זה, באיזה ועדת קבלה ולא קיבלו את החבר'ה, לא? איך זה? מכיר את זה? אני מכיר את זה לגמרי. אתה יודע שלא קיבלו אותי לבניין מסוים. וואלה. לא, ישוב. אז עד היום זה קיים, אבל באמת לאה גולדברג זה באמת איזושהי אבן דרך בתרבות הישראלית, ויש באמת פרויקט ממש יפה עכשיו, שלקחו ביוטיוב שירים שלה, ובעצם חידשו אותם, אומנים כמו ירמי קפלן, דין אביב, ועוד אומנים כמו דוד לוי, ובאמת עשו מזה איזשהו פרויקט ממש מעניין, וליוו את התהליך מרגע בעצם שהאומנים פוגשים את השיר, יושבים איתו באולפן, איך הם מקליטים אותו, מה קורה מסביב. זה יופי של פרויקט של עמותה שקוראים לה שיר עד. עכשיו, מה שרציתי לגעת, באמת העמותה הזאת היא עמותה שבאמת לוקחת נכסי צאן ברזל ומנסה לשמר אותם איכשהו. עכשיו אנחנו פה בתקופת בחירות, ישב פה מאיר כהן, זה הזמן להגיד לממשלה ובכלל למי שיבחר, לא משנה ימין, שמאל, דתיים, חילונים. תרבות זה משהו שחייבים להשקיע בו. זה משהו שחייבים לתת עליו את הדעת. זאת אומרת, זה חייב להיות פה, גם חייבת להיות פה איזושהי
יד ממשלתית שנוגעת, אני רואה את ההזכרה נגיד של מאיר אריאל, בקיבוץ משמרות. כל שנה אשתו מגרדת את הג'ובות, אתה יודע, בכל מיני אתרים בשביל שאפשר יהיה לקיים את זה. זאת אומרת, המדינה חייבת לתת קצת יותר, הרוח פה היא סופר חשובה. זה כל הזמן מזכיר לי, אתה מכיר את הסיפור על הסיני שנשארו לו 2 מטבעות? אז מטבע אחד הוא קנה כיכר לחם, המטבע השנייה קנה פרח כדי שיהיה לו בכלל בשביל מה לחיות. אז נכון שיש 1000 דברים דחופים מאוד לטפל בהם, אבל התרבות יהיה טוב מאוד אם נשקיע בזה. זה מעניין מה שאתה אומר, כי אני חושב שמה שיכול לשמר את זה, זה ההתבוננות החדשה בשירים. כי למרות שהם היו לא בדורנו, הייתה שם הרבה אמונה, המון פנימיות. לגמרי. היהדות לא הייתה היום כמו שכאילו באיזה צד ואיזה גדר. שזה נכתב, בתקופה ההיא גם היה הס מלהזכיר יהדות בכל מיני מקומות. זאת אומרת, כמה שזה נשמע... ושם זה נאמר. בדיוק, זה ממש ככה, ופה אתה לוקח טקסטים, ופתאום אנשים מביאים את הפירושים שלהם, וכל אחד מביא את העני, ופתאום באמת העני, אחרי 45 שנה, נראה אחרת לגמרי. וזה באמת מדהים, והשימור הזה הוא באמת... מסע מחודש. מסע מחודש יהיה טוב לך, לי, לילדים של כולנו, כאילו זה באמת חשוב. זהו, זה באמת פרויקט על הכיפק. נמשיך בעוד פרויקט שהוא מאוד מעניין, זה מה שבעצם נקרא מגזין מוצ"ש. זה מגזין שחוגג עכשיו, מגיע לו איזשהו פרגון קטן, 200 גיליונות, שזה לא מעט. ככה קוראים לו מוצ"ש, כן, או שהוא יוצא בתוך עיתון? לא, הוא יוצא בתוך עיתון הוא חלק ממקור ראשון. אבל זה מגזין תרבות, זה מעין, בוא נקרא לזה... סליחה, אני לא מתמצא בעיתונים, אתה יודע, מכל הצדדים. אז פיקס, אז אני אעשה לך סדר. יש מקור ראשון, זה מגזין התרבות שלו. עכשיו, זה הגלריה של... זה השבעה לילות שפוגש את טיים-אאוט, שפוגש את עכבר העיר, אבל עם באמת אוריינטציה מאוד מסוימת לאנשים שנניח לא יוצאים בשישי בערב, מחפשים מסעדות כשרות. עכשיו, המגזין הזה הוא סופר חשוב. אני א' גילוי נאות, זכיתי להיות בין מי שהיה לא אגב, אבל היה במקימים, ולתת באמת את אבני היסוד של הסיפור הזה. והוא סופר חשוב למה? כי לי באופן אישי, כמי שמדבר על תרבות, מקשקש על תרבות, תרבות של כולנו, אז חשוב שילד בן 14 מאלון שבות, או ילד בן 14 מרעננה, שלומד בישיבה תיכונית, או לומד בישיבה בבני ברק, שהוא מרים את הגיטרה, שהוא ידע שהוא מרים גיטרה, שבאותה גיטרה מנגנים גם הביטלס וגם אודי דוידי. גם ניצן חן רזל עושה מוזיקה, ושידע טוב מאוד שהיסודות הם כל היסודות, ושישאב מהכל, ובאמת האמת מגיע, באמת להוריד את הכובע לעיתון הזה. אז העיתון הזה חוגג 4 שנות פעילות, 200 גיליונות, הם עשו אירוע שבוע שעבר שהופיעו בו אהוד בנאי, ברי סחרוף, זאת אומרת, זה באמת על לשלב את הגם וגם, אתה יכול לראות אותו במגזין הזה, והוא באמת מברוק להם על החגיגות ה-200. אחת התובנות שלי, רק אני אסיים לפני הסיום, זה שלמדתי פה גם במהלך הפרשת שבוע, ששבת זה בלי ביקורת. אבל לי תמיד אמרו בצבא, לכל שבת, יש מוצאי שבת. יש מוצאי שבת, אז זה מקווה ששם... זה גם המהות של השם, אגב, שזה המוצאי שבת, אוקיי. יש שבת, שזה באמת הזה, אבל מוצאי שבת, אפשר גם ללכת להופעה, אפשר להתחיל... שנזכה. תודה רבה, יקי אפשטיין. תודה. תודה רבה למאיר כהן שהיה איתנו, לגולן אזולאי, ליקי שוב ולחברי הלהקה, עמית יצחק על הגיטרה, אלון יופי על התופים, ניצן חן רזל על הכינור, ארתור אליהו על הבאס, ותודה רבה לכם, תודה רבה לבורא עולם, נתראה מחר, אותו מקום, אותה שעה, להתראות. חפשו אותנו בפייסבוק ובקרו באתר החדש שלנו, ערוץ 20, טלוויזיה חדשה בישראל.